שאלת מיליון הדולר. איך בוחרים פולי קפה לעסק? בואו נתחיל. דבר הראשון שאתם חייבים לשאול את עצמכם, מי הם הלקוחות שלכם? אם העסק מבוסס על קהל מזדמן, עדיף לבחור בתערובות פולים, שיתנו לכם את הטעם של האספרסו הקלאסי, הטעם של מרבית הלקוחות בארץ, מריר ושוקולדי. יש לכם קהל קבוע? נסו לאפיין אותו. אם לרוב הלקוחות שלכם יש טעם שמרן באופן יחסי, תוכלו לבחור בתערובת פולים עם אפטר טייסט שוקולדי מריר, שלרוב בא לידי ביטוי באמצעות איזון בין פולי ערביקה ורובוסטה בקליעה בינונית. אם הלקוחות שלכם פתוחים לטעמים חדשים, ניתן לבחור בתערובת עם אחוזי ערביקה גבוהים יותר ובקליעה בהירה יותר, שתעניק לקפה שלכם טעם פירותי וחמצמץ. בהחלט, מיצוי הקפה במכונות הבריסטה עוצמתי יותר מאשר במכונות האוטומטיות. אם העסק שלכם משתמש במכונה אוטומטית, מומלץ מראש לכוון לתערובת של פולים עם טעם עוצמתי יותר, שלרוב יגיע מקליעה בינונית עד קאה. כשזה מגיע לבחירת פולי קפה לעסק, קיימות היא כבר מזמן הרבה מעבר לטרנד חולף. בחירה בפולי קפה עם סטנדרט של קיימות יכולה לייצר העדפה בקרב לקוחות לבית הקפה שלכם, ובנוסף מאפשרת לכם לתמוך בקהילות המגדלים ועל הדרך לשמור על איכות הסביבה.